בפרשת השבוע מופיע הפסוק, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. מה זה האש הזאת? איך היא קשורה אלינו? אומרים בחסידות, מה זה האש תמיד הזה? זה האש הפנימית שבוערת בנו. זה היה עכשיו פורים, זה היה פיק, נכון? אבל צריך להתנהל עם אש, עם שמחה, עם התלהבות. צריך לדלק את זה, צריך להכניס עצים לאש כל הזמן. נכון? שואל, מה חומרי בעירייה שלך? איך את משמרת את האש הפנימית שלך? לנגן. משפחה, אמונה והתקווה. דף היומי כל יום. להציב מטרות, יש לי כל יום רשימה של דברים, גם כל שנה רשימה של דברים, ולסמן על הכל וי, כאילו זה... קם בבוקר, רואה את הזריחה, יוצא כל היום עם הצון על המדבר, חוזר בערב, יושב, מדליק מדורה, עושה מנגל, זה מדליק. תפילה שלי. פלל 3 תפילות ביום, ואני מנסה לא לעשות את זה כמצוות אנשים מלומדה. אשתי. נתינה? כי זה ממלא אותך, ואז זה גורם לך לסמוך, אתה יודע שאתה עושה משהו בשביל מישהו אחר. אני אופנוע שטח, מחיה אותי. כל השבת אני יושב בבית, מבסוט, יום ראשון אני עדיין באופוריה. מה דיבר לו תגנוב, אנשים חושבים ישר על לגנוב כסף, לגנוב לא יודע מה. אבל האמת היא שלגנוב זה גם כן קיצורי דרך. יהיה שחת, אני אשמח, אבל מה קורה אחרי זה? אני אעצוץ. זה יורד לך. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, וגם אנחנו כאינדיבידואלים צריכים להבין מה עושה לכל אחד ואחת מאיתנו טוב. ולהתמיד בו. חוסן אמיתי, צריך להבין שצריך דברים אמיתיים. לעזוב את השחטות. בדיוק, לעזוב את השחטות. אם זה מדיטציה, מוזיקה, משפחה, חברים או לימוד תורה, מה שעושה לנו טוב, ואם אפשר, שיעשה גם לסביבה טוב. ככה בונים חוסן אישי, לאומי וקהילתי. שבת שלום ודיבורים טובים.